As Rackle Daber Ktsat Amid in Yot Monetarit. סליחה, מה שקורה אצלנו עכשיו זה היחס חוב תמ"ג של מדינת ישראל. זה היה בערך 100% ב-2003. הצליחו להוריד את זה לפחות מ-80%, ומאז זה מסתובב בסביבה 80, ולאחרונה ירד ל-73. צריכים להבין שחלק של החוב שלנו זה חוב דולרי, וכשיש ייסוף של השקל, ערך החוב החיצוני במונחים של שקלים יורד. אז זה מסביר חלק של מה שקרה כאן. מה עכשיו? מדיניות מוניטרית. אז מה אנחנו עושים? טוב, היעד האינפלציה זה בין 1% ל-3%. אז אתם רואים שסך הכל בנק ישראל מצליחה להסתובב סביב היעד, אבל לא נמצא רוב הזמן בתוך היעד. בממוצע היינו מאוד קרוב ל-2% במשך התקופה הזאת, 2% זה אמצע היעד, וזה השיעור האינפלציה הממוצע שהיה לנו לאחרונה. כאן יש לנו את ריבית בנק ישראל, וכאן יש לנו את האינפלציה ב-12 החודשים האחרונים. האינפלציה ב-12 החודשים האחרונים ב-1.5, ריבית בנק ישראל ב-1.75. המסך לא לגמרי שטוח, אז זה נראה כאילו שזה יורד, אבל יורד מתחת ל... כן, זה נכון, זה 1.75 מתחת ל-1, 1.75 מתחת לאמצע היעד, שזה 2%. אז ברגע זה האינפלציה, הציפיות לאינפלציה, הריבית הם כולם במקום נוח, ויש אלו שאומרים, אין לה להיות מוטרד מאינפלציה. אין רגע שמותר להגיד את זה. בן אדם שאומר שאתה לא צריך להיות מודאג מהאינפלציה, יתחיל עוד מעט יצטרך להתחיל לטפל באינפלציה. אז אנחנו בודקים את הסימנים זכוכית מגדלה כל הזמן, אבל לא רואים הרבה סימנים עכשיו שתהיה עלייה באינפלציה, אבל מי יודע מה, דברים קורים. אני תמיד זוכר את מי שפעם היה ראש ממשלת אנגליה, הרולד מקמילן, לפני שכל הסטודנטים נולדו, אפילו חלק מהמורים. אז שאלו אותו ממה הוא מוטרד, אז הוא אמר, אני מוטרד מאירועים. אני גם מוטרד מאירועים. משהו יקרה, זה אני יודע. לא יודע מה זה יהיה, אני מסתכל לשם, משהו מגיע משם. ואם אתה בנקאי מרכזי ולא חושד בכל דבר, אז לא תצליח. אתה צריך לדעת שהם באים לעשות לך משהו, ותפקידך להיות מוכן לטפל במה שהם מתכוונים לעשות. מי הם? אני לא יודע. הם האנשים שגורמים לאירועים לא כל כך חיוביים לקרות.